שירה, שלום חמוטל. אז השבוע אנחנו מגיעות לפרק 5 במסכת ביצה, שבו מדברים על דברים שהם לא אסורים מדאורייתא, אבל חכמים אסרו אותם בשבת. ולפני זה אני רוצה לשאול אותך שאלה, ספרי לי על חתונה יוצאת דופן שנכחת בה. אז חברה שאני מאוד אוהבת, חברה טובה מאוד, התחתנה ביום שישי בבוקר על הים. ואני כדוסית ממוצעת, זה לא קרה לי הרבה בחתונות שזה, והיה חוויה פשוט אחרת. הייתה חופה במרפסת שמשקיפה על הים ביום שישי ב-12 בצהריים, והיה פשוט מרחיב לב. כל האווירה הייתה שם, זה היה פשוט מקסים. שונה מכל ה... שונה ממה שאני רגילה. אז השאלה היא בעצם, אם חתונות יכולות להיות בכל זמן, למה אנחנו לא מתחתנים בשבת? זה היה יכול להיות קונספט. נכון? תחשבי שאין כאילו, זה יכול להיות חתונה ככה בשקט, אין מוזיקה, אין צלם, משהו אינטימי כזה. ארוחה משפחתית. כן, לא. לא, זהו, אז לא. אז לא. אז השבוע אנחנו מדברים על דברים שלא עושים בשבת, למרות שהיינו יכולים אולי להתיר. אומרת המשנה, כל שחייבים, אנחנו בדף למדווה ועמוד ב', כל שחייבים עליו משום שבות, משום רשות, משום מצווה בשבת, חייבים עליו ביום טוב. ואז אומרת המשנה, זה אותו דבר בשבת וביום טוב, ומה אנחנו לא עושים? למשל, לא עולים באילן, ולא רוכבים על גבי בהמה, ולא שותים על פני המים, אני מדלגת. ואז מגיעים לעניין הזה שלא מתחתנים, אוקיי? לא מקדשים ולא חולצים ולא מייבמים, ושואלת הגמרא, למה לא? זאת מצווה להתחתן, לפחות נישואים ראשונים. זה לא רק שזה מצווה להתחתן, גם במעשה עצמו, כל הדוגמאות שהבאת פה שהגמרא מביאה, אין פה שום דבר אסור. נכון. מבחינת מלאכות שבת, זאת אומרת, המעשה עצמו הוא לא אסור. נכון. ואז אומרת הגמרא בהמשך ומסבירה ששמה יכתוב פסק דין לדינים ושטר אירוסים לקידושים ושטר חליצה לחולצת וכתובה ליבמה. זאת אומרת, אומר רשי, יש כאן כן מעשה שדורש רישום, אנחנו צריכים תיעוד של זה, אנחנו צריכים לכתוב את הדברים, אנחנו לא עושים את זה באוויר וזה נעלם, ואומר רשי, לא עושים את זה בשבת. ובאמת, גם חתונות כמו שאת היית בהן, הרבנות בודקת באיזה שעה זה. כדי לוודא שזה מסתיים כן, שלא בשבת. ייכנסו לתוך שבת, למרות שפעם היו מתחתנים ביום שישי אחרי צהריים, ולא מאיזה סיבה רומנטית יוצא דופן, אלא פשוט כי לא היה הרבה כסף. אז אמרו, סעוד, אנחנו נתחתן בשישי בחמש, וסעודת מצווה, כל אחד ילך הביתה. סעודת שבת. ותוכלו להתראות, כל אחד סעודת שבת בביתו, אבל זה נכנס להלכה. אבל בעצם מה שהגמרא אומרת פה, שדבר שחכמים גזרו עליו על השבות, שזה שמה. נכון. זאת אומרת, המעשה עצמו הוא לא אסור, כן. אבל אתה מפחד שמה בהתגלגלות של המעשה, אתה תגיע לידי מעשה אסור. נכון. וגם להלכה בשולחן ערוך באור החיים, אנחנו בסעיף שין למתת, גם כמובן שזה מגיע להלכה, וגם פה אומרים לא דנים, והרי מה אומר, ולכן גם אסור לתפוס ולהכניס לבית הכלא, כי אתה צריך להתחיל את העד, ואסור להלקות בשבת. זאת אומרת, גם אם יש משפט נורא דחוף, כן. לא עושים את זה בשבת. לא ביום שישי, וכדי שלא תיכנס לזה לתוך שבת. בדיוק. ולא מקדשים, כך אומר השולחן ערוך, ואז יש לנו ההערה של הרמ"א, והרמ"א אומר, יש מתירים לקדש. והוא מתחיל לתאר, מי שאין לו אישה ובנים, בעצם יש כאן מצווה מאוד מאוד חשובה, של בניית בית, של פרו ורבו, ולכן הוא אומר, הכניסה לחופה שרי, מותר להיכנס לחופה, ואפשר לסמוך על זה בשעת הדחק, והוא מתחיל לספר לנו, אם אתה נכנס לאיזשהו דיון לגבי הנדוניה, לגבי הכתובה, וזה ביום שישי, ואתה לא רוצה שתיווצר איזושהי אי נעימות, תחתן אותם אפילו בשבת. זהו, אז מה שמסתתר מאחורי הכמה שורות התמימות האלה ברמ"א, זה בעצם מעשה שהיה לפני 450 שנה בקרקוב, הרמ"א הוא רב הקהילה, ומגיע לפתחו סיפור מאוד מאוד לא פשוט, וזה מופיע בשו"ת הרמ"א, בסימן קכ"ה, ואני אגלה את הסוף, הרמ"א מחתן בשבת. ואחרי שהרמ"א מחתן בשבת, יהום עשר, כועסים עליו המון המון רבנים, והוא כאילו כותב... בעצם הם אומרים לו, עשית מעשה שהוא אסור בשבת, עשית שבות, בדיוק. חכמים גזרו על זה שאסור, בשולחן ערוך נפסק שאסור, מי מרשה לך לחתן בשבת? נכון. אז כותב הרמ"א כך, ואשמע אחריי כל רעש גדול, אשר העבירו כל במחנה, לומר, הביטו אחרי משה, אומר, מדברים עליי, מדברים מדהים. עליי, מה עשיתי? במעשה שנעשה על ידי מקרוב, שסידרתי קידושין תחת החופה, כדרך ארץ, באישון לילה, בליל שבת, כשעה ומחצה בלילה. ואז הוא פשוט מספר את הסיפור, זה נשמע כמו סיפור חסידי, אני לא אקריא את כל לשון הרמ"א, אבל הסיפור הולך ככה, יש יתומה מאם, שהאבא שלה נורא רוצה לחתן אותה,
והוא מסכם עם החתן על סכום הנדוניה, ככה היו עושים, אז הכל היה מאוד מאוד כלכלי ופחות דיסני, ואז כשהם כבר יש חתן והכל מסודר, האבא נפטר. אומר קרוב משפחה, אני אקח על עצמי את העניין הזה. את ההוצאות של החתונה. את ההוצאות, את הנדוניה, פונה לקהילה בעזרה, ואומרים יהיה בסדר, יהיה בסדר. מגיעים ליום של החתונה, מסתבר שחסר כסף. החתן אומר, אני לא מתחתן איתה. וואו. אני לא מתחתן איתה, יום שישי, כבר נהיה מאוחר, נהיה מאוחר, ו... והקלה הזאת יושבת ומחכה. ואני מניחה שגם בוכה, לא יודעת, זה נראה לי נורא, והיום השעות עוברות, והקהילה מבינה שיש פה יתומה וצריך לעזור, וככה מנסים ללחוץ עליו מפה ומשם, ואחרי כניסת שבת מגיעים להסכמה. אומר הרמה, אם אני לא מחתן אותם עכשיו, אוי ואבוי, זה לא ייגמר בטוב, מסכנה, ויש פה הכבוד שלה. הצער שלה והבושה שלה, שכל הקהילה בעצם יודעת שיש פה בעיה כלכלית, ובגלל זה היא לא התחתנה. זאת אומרת, הרי מה חושב על האישה הזאת? כן, הוא כותב שלא לבייש בת ישראל הגונה, קמתי וסידרתי הקידושים בזמן הנעל, ועכשיו מלינים עליי. הוא אמר, אני רציתי להציל את הקלה הזאת מבושה, היתומה המסכנה הזאת, ועד שהצליחו לסדר את זה, והחתן, שלא יודעת, לא נראה לי כזה גליק רציני, אבל הוא אמר, סידרו את זה, והצליחו למצוא, להניח את דעתו, אני מחתן. אז קודם כל מסביר את המעשה, ואחר כך הוא גם נותן נימוקים הלכתיים, נכון? אז הוא נותן נימוקים הלכתיים, ואז גם באמת בגלל זה אנחנו רואים כאן בהערה שהוא כותב, שאפשר לסמוך על זה רק בשעת הדחק. כן. וכי גדול כבוד הבריות, זאת אומרת, הוא מנסה להגיד, יש פה סיטואציה, זה נכון שיש הלכה, וזה נכון שהשולחן ערוך כותב שלא מקדשים, ואנחנו כולנו לא נקדש. אבל, יש פה אבל, ואני שומעת באבל הזה את העובדה שהרמ"א הוא רב קהילה. כן. זאת אומרת, הוא לא רב שיושב בבית המדרש ורק מפלפל בהלכה בכיוון התיאורטי, אלא הוא מרגיש את הצער ואת הכאב של היתומה הזאת שיושבת בבית ובוכה ואומרת, אני מוכנה לחתונה ואני לא מתחתנת ואיזה פדיחות וכל הקהילה ולא נעים לי. נכון. והוא אומר, אני אחתן אותה בשבת. הוא לוקח על עצמו את האחריות ההלכתית והוא מתעד את זה, הוא לא בורח מזה. כן. והוא מתעד והוא כותב, זה נכון, לא מקדשים, אבל... אם יש דוח גדול, אם יש פה עניין של כבוד הבריות, אם יש בעיות עם הנדוניה וזה גולש לתוך השבת, תקדשו אפילו בשבת. ובלשונו ככה הוא מסיים, האמת שצורך השעה מביא להקל בדברים אלו, שאינם אלא איסור דרבנן, ובמקום הדחק לא גזרו, ובה נחיתנה ובה סליקנה, ודאי יש להחמיר להיות זריזים לעשות קודם השבת. הוא אומר, אל תקבעו חתונות ב... לכתחילה, אל תקבעו בשבת. לפני הדלקת נרות. אבל אם כבר נעשה מה שאפשר לעשות ונטרפה השעה, ויש לחוש לפירוד הזיווג או לביוש הבתולה וכיוצא בזה, הסומך להקל לא יפסיד. וזה נורא נורא יפה, וככה הוא מסיים את השוט הזה. והוא בעצם מבחין שזה דרבנן. כן. ובגלל שזה דרבנן, אז יש מקום לסמוך על דחק גדול, או על כבוד הבריות, או נכנס... יכולים להיכנס פה עוד שיקולים הלכתיים. כן, וככה נצלה הקלה... ואני מקווה שאולי חיים מאושרים. אני מקווה שהיה להם, כן, חיים מאושרים להרבה נחת. כן, ו... ואם אתם מתחתנות ביום שישי, תתחתנו על הבוקר. כן. שלא תיכנסו לתוך שבת. שבוע טוב. שבוע טוב, בשורות טובות.